כמובן בחלק שני, בתורה א', כתוב ככה, איש הישראלי נברא. אתה ישראלי? כן. אוקיי. אתה רוצה לדעת למה נבראת? אין סיבה מה אתה עושה פה בחיים? איש הישראלי נברא, שיהיה לו ממשלה על המלאכים. אתה צריך להגיע למצב שאתה תשלוט במלאכים. אוקיי? וזה הסוף, וזה התכלית והסוף של ישראל. וזה מה שיקרה לך בסוף. אם אתה רוצה לדעת מה יצא לך בסוף, גם אם לא תעשה את זה, אבל מה בסוף, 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 מה יקרה? כאילו אומר, אוקיי, זה מה שאני הגדול, מה יצא לך בסוף? בסוף אתה תשלוט על המלאכים. זה מה שכתוב. כמו שאמרו רבותינו, מתדים צדיקים שהם מחיצתם לפנים המלאכי השרת, שהמלאכים יצטרכו לשאול מישראל כשירצו לדע מה פעל להם. עכשיו תקשיב מה אומר, וצריך כל אחד לראות, כל אחד צריך להסתכל ולראות, שיבוא לזה התכלית שיהיה לממשלה למלאכים. כל אחד צריך לקום בבוקר ולשאול את עצמו איך אני מתחיל לשלוט על המלאכים. לשלוט. לשלוט, לשלוט, שיהיה לממשלה. מה זה ממשלה? שאתה שולט בהם, אתה מושל בהם. אוקיי. עכשיו, יש כאלה שאומרים שאסור לך להתעסק בזה, אבל רבי נחמן אומר, אתה צריך בבוקר לקום, כל אחד לראות, צריך לראות שיבוא לזה התכלית שיהיה לממשלה למלאכים. אך, צריך לשמור עצמו מאוד ולראות שיהיה לו כוח לעמוד בממשלה הזו. שלא יקנו בו מלאכי השרת ויפילו אותו חס ושלום. כי המלאכים מקנים מאוד באדם כזה שיש לה ממשלה עליהם. מה הוא אומר? תפגש מן השם השקט. מקסימום שיגבר עליו. טוב, רבי נחמן אומר כזה דבר. עכשיו, אם אתה רוצה למשול על המלאכים, אתה צריך להיזהר ולוודא שיהיה לך כוח למשול בהם. למה? כי אם אתה פתאום תתחיל למשול על המלאכים, הם יקנו בך. והם יכולים לדחוף אותך או משהו כזה. כמו שאמרו רבותינו, על כמה גדולים שביקשו מלאכי השרת, לדוחפו. כי המלאכים פתאום יכולים לבוא לשים לך רגל, לעשות לזה מרד, ואתה יודע, בעיה. ואתה צריך למשול במלאכים, אבל לוודא שגם אין לך כוח למשול בהם. רבי נחמן אומר, טוב, אז איך אני, איך בן אדם יכול לעשות, שיהיה לו כוח למשול על המלאכים, בלי שהמלאכים יוכלו לדחוף אותו. אז הוא אומר, והעצה על זה, מה העצה? לקשר עצמו משמות ישראל. ועל ידי התקשרות ניצול מהם, אתה צריך ללכת למקום שהנשמות נמצאות, ולקשר את עצמך לשם, ואז, על ידי ההתקשרות, אתה ניצול במלאכים, המלאכים לא יכולים לעשות לך כלום. וזה מבחינת מאחז פני כיסא, מה זאת אומרת? שצריך לאחוז עצמו בשורשי הנשמות החצובות מתחת כיסא הכבוד, לכל בן אדם יש נשמה, והנשמה חצובה מתחת לכיסא הכבוד, זאת אומרת, יש כיסא הכבוד, חצבו מתחתה את הנשמה, אתה צריך להחזיק את הנשמות של, את שורשי הנשמות שנחצבו מתחת לכיסא הכבוד. ואז המלאכים לא יוכלו לדחוף אותך, וזה מה שכתוב שמשה עלה למרום, ואז, ואז המלאכים שאלו מה עלינו נשאר בינינו, ואמר להם לקבל תורה ובא, אמר הקדוש ברוך הוא, אמר אני תראה, אמר תוחז, הנה, אמר, אני מתיירא שלא ישרפו לי בעבל פיהם, כי משה אמר, אני מפחד שלא ישרפו אותי. כמו שאת אמרת, אני מפחד לא להישרף. אמר לו, אז מה אלוהים אמר למשה? אמר לו, אחוז בכיסא כבודי. מה זאת אומרת? היינו, זאת אומרת שיש כאלה שאומרים לך, תקשיב, תיזהר לא להישרף, אל תבוא. אבל האמת היא שיש טריק אחר. הטריק הוא שאתה צריך לאחוז בכיסא הכבוד, ואז אם אתה אוחז בכיסא הכבוד, היינו שנתת לו השם יתברך עצה לאחוז ולהתקשר בשורשי הנשמות שהם מבחינת כיסא הכבוד שעל ידי זה יהיה ניצור מקינת המלאכים. אוקיי. עכשיו, רגע, עכשיו, קודם כל מה זו הפרקטית שאתה צריך למשול על המלאכים וכדי שהם יקנו בך אתה צריך להחזיק את שורשי הנשמות מתחת לכיסא הכבוד. ומה מתוך מה השאר? ואיך תקשר את עצמך לשורשי הנשמות של ישראל? אבל איך עושים את זה? איך את זה עושים? אז לא, הוא אומר, ולקשר עצמו לשורשי הנשמות של ישראל, צריך לדע מקור כל הנשמות ומקור חיותם, מאיכן כל נשמה ונשמה מקבלת חיות. אתה צריך לדעת על כל נשמה, מאיפה היא מקבלת את המקור החיים שלה, ודרך זה תוכל להחזיק את שורשי, את הכיסא הכבוד והנשות המלאכים. והעיקר לדע את כל מפורסמי הדור, כי אם אינו יכול לדע ולקשמר עצמו פרטיות עם כל נשמה ונשמה, כי אם אתה לא יכול לעבור אחד אחד בעולם ולשאול אותו, טוב, מאיפה לא הנשמה שלך, אם אתה לא יכול לעשות עליו תחקיר, אז אתה צריך לפחות לקשר עצמם כל מפורסמים ומנהיגי הדור. אתה צריך לבדוק מי האנשים הכי מפורסמים בדור,
הוא מסביר פה איזה סיפור, וכשמקשר עצמו עם המפורסמים, אז אתה מקושר עם כל פרטי נשמות ישראל. אתה צריך בקיצור לזהות את המפורסמים, מי הכי מפורסם בדור, ולברר מה השורש הנשמה שלו. אבל צריך לדעת ולהכיר את המפורסמים, כי יש כמה מפורסמים שהם בשקר, הם רק על ידי הזאת. הם מפורסמים שהם כאילו מפורסמים, אבל הם, השקר מפרסם אותם, לא שהם באמת צריכים להיות מפורסמים, השקר גורם להם להיות מפורסמים. מה זה מסביר? ואיך אתה יכול להכיר את המפורסמים, איזה על ידי הזאת? איך אתה יכול לדעת איזה מפורסם הוא מפורסם על ידי הזאת, ואיזה מפורסם הוא לא מפורסם על ידי הזאת? הוא אומר על ידי, על ידי בניין ירושלים. מה זה מסביר פה איזה סיפור שלם יכול להיות? מה זה בניין ירושלים? מה זה בניין ירושלים? אוקיי, בוא נראה מה זה בניין ירושלים. ומה זה בניין ירושלים? שזה בחינת הלב. ואיך אתה בונה את הלב? על ידי זה שאתה רק למעלה. ולא, יש שלושה דברים. שעושים לך את הבניין ירושלים. ואיך אתה מתקן את השלושה דברים שעושים את הבניין ירושלים? על ידי הדעת. שצריך להמשיך את הדעת אל הלב. מה שאתה יודע צריך להרגיש אותו. שצריך להמשיך לדעת אל הלב. ואז אם אתה ממשיך את הדעת אל הלב, אז אתה מתקן את ירושלים, ואז על ידי, בניין ירושלים נהיה תיקון שלמות העירה שבלב, ואז נברא המלאך, ואז נהיה פה, ואז נהיה שם, וכו' וכו', ואז אתה שולט על המלאכים. זה הסיפור. הבנו? זה מה שכתוב. אוקיי. שאלות? אז כתוב. וזה חיברת בספר הראשון בעמוד השני. ואם זה מספיק חשוב לך להבין, תיכנס לאתר, תכתוב ליקוטי מוהר"ן חלק ב' ויש שם הסבר על מה שהקראתי עכשיו. או משהו ראש השנה, או מנחת ברסלב, יש לנו הסבר, לא כל כך שזה מעל. הבנו?